שלום ילדים, שמי בת אל. היום אנחנו הולכים לצאת למסע מרתק ולגלות חג מיוחד ומרגש, שנקרא חג הסיגד. חג הסיגד הוא חג קסום ומיוחד, שחוגגת קהילת יהודי אתיופיה. זהו חג שכולו תקווה, אהבה וחיבור למסורת. מוכנים? בואו נצא לדרך. חג הסיגד הוא חג עתיק, שיהודי אתיופיה חוגגים כבר מאות שנים. לפני הרבה מאוד שנים, הם היו עולים על הר גבוה ומסתכלים לשמיים. על ראש ההר הם היו מתפללים ומודים לאלוהים על כל מה שיש להם. הם ביקשו להיות מאוחדים ולזכור את ירושלים, העיר הקדושה שלהם. למה דווקא על הר? כי ההר מזכיר להם את הר סיני, המקום שבו קיבלו בני ישראל את התורה. מה עושים בחג? בחג הסיגד יש הרבה מנהגים מיוחדים. כולם מתאספים יחד, המשפחות, החברים, ואפילו השכנים. מתפללים ומקשיבים לחכמים שמקריאים מהתורה היהודית העתיקה, שנקראת בשפה האמהרית, האורית. השפה האמהרית היא השפה הנפוצה ביותר באתיופיה. חלק מהאנשים צמים, ממש כמו ביום כיפור, כדי לנקות את הלב ולהתקרב לאלוהים. אחרי התפילות והצום מתחילה החגיגה הגדולה, עם שירים, ריקודים, אוכל והרבה שמחה. מה מסמל החג? במהלך החג כולם מדברים על חלומות ועל תקווה. הם גם זוכרים את ירושלים, העיר הקדושה ועיר הבירה של עם ישראל, וחולמים להגיע לשם יום אחד. מה החג מזכיר לנו? החג הזה מזכיר לנו דברים מאוד חשובים, להיות חברים טובים, לעזור אחד לשני, ולחלום יחד על דברים טובים לעתיד. אז, ילדים, חג הסיגד הוא חג מלא שמחה, תפילה ואהבה. ואם אתם רואים מישהו שחוגג את החג, אל תשכחו לומר לו, חג שמח. תודה שהצטרפתם אלינו ללמוד על חג הסיגד. שיהיה לכם חג שמח, ולהתראות בהרפתקה הבאה שלנו.